ואני מדמיין אותך בתוכי. מזיזה לי את הרגליים, עושה שלום לאנשים, וצעדייך מחושבים, ואת נזהרת בפניות, כי לנשים עושה נעים לדקדק בדקויות. ואני מדמיין אותי בתוכך. מזיז לך את העיניים, מחזיק את כל הבינתיים, ומבטיים מטונפים. אני נזהר על הקירות, ולא רוצה שאת תחיי במין תינופת שכזאת. ואני מדמיין את בני בתוכי. מזיז לי את הבטן, דורך יחף על גן של עדן, וצעדיו כל כך יפים, ומסביבו הכל זמני. ולא אכפת לו אם עכשיו זה הוא, או שזה אני.